התקיעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. העם בגבכם, מחזיק לכם מחבלי החמאס והג'יהאד. סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף. אזרחי ישראל, לב האומה כולה עם משפחות הנופלים. אנחנו כואבים את כאבכם. אנחנו מרכינים ראש בפני בנינו שנפלו כדי שנוכל להמשיך לחיות כאן בארצנו. אני מבקש להביע בשם ממשלת ישראל וכל עם ישראל את הכאב העמוק שאנחנו חשים. אנחנו שולחים את תנחומינו להורים, לילדים, לבנות הזוג ולמשפחות של חיילי צה"ל שנפלו בקרב על הגנת מדינת ישראל. אני מבקש לומר לכם שאין מלחמה צודקת מזאת שבניכם, בנינו, נפלו בה בגבורה. בכל קרב, בכל מערכה, יש אירועים מורכבים וקשים, וכך גם במערכה הנוכחית. אבל יחד עם זאת, הפעולה הצבאית מתקדמת כמתוכנן, והיא תתרחב ככל שידרש, עד שהשקט ישוב לאזרחי ישראל. למשפחות היקרות אני מבקש לומר, אני מודע לדאגה שלכם. כולנו שותפים לה. אנחנו עושים הכל כדי לשמור על חיי האזרחים שלנו, וכן גם על חיי החיילים שלנו. כשהלילה תם והשמש מאירה, את תדעי מה לעינינו נראה. עצים סביב, רמי צמרת, החרוכי גזע. בתים גדולים סביב, החרוסים הם דהויי צבע. מעליך על הריסות אני אימא, ותאמיני לי אין כאן שום אגס ואין כאן פרח. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננום בבגדנו במיטה. כן אמא זה חשוב, זה קשה וזה נורא. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננום בבגדנו
בחיי שזה קשה, אך אני נשאר. אפורה האדמה ושחור האופק, וכחול שמיים כאילו משתהה, והוא ממתין ולא נוגע, הוא לא נוגע באופק השחור. ביניהם חלל, שום קשר וכל השאר, וזה קשה מאוד אך אני נשאר. יש כאן גדר תיל ואחריה חרב שנופה, אמא, אבא וכל השאר. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננום בבגדנו במיטה. כן, אמא, זה חשוב, זה קשה וזה נורא. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננום בבגדנו במיטה. כן, אמא, זה חשוב, זה קשה וזה נורא. וכשהלילה תם והשמש מאירה, את תדעי אמא, מה לעינינו